שמע, היות ואתה עיתונאי כלכלי, זו הזדמנות פז, והיא לא מזדמנת כאן הרבה, לבחון כמה דברים בכלכלה הישראלית. אחת הטענות שאני לא יודע להחליט נכון, לא נכון, זו ירידה בתמ"ג. יש ירידה כזו? ירידה בייצוא. יש ירידה כזאת? וירידה בהשקעות של ההייטק. יש דבר כזה? יש ירידה? את הדברים האלה צריך להשוות למדינות אחרות בעולם. כרגע לא רואים איזושהי ירידה, ובטח שלא לעומת מדינות אחרות. אותו הדבר בתחום ההייטק. הירידות האלה גם הן לא נקודתיות. כרגע אנחנו מדברים, גם אם יש, לאחרונה הודיע דווקא חברת אינטל, פתיחת מפעלים חדשים בישראל. הדברים בכלכלה הם לא דברים שאתה יכול להגיד תוך פרק זמן של 7 חודשים, לסמן אותם באשמה כזאת או אשמה אחרת. לכן הבחינה של, שהיא קשורה לרפורמה המשפטית, ולבחון את האם התמ"ג ירד בעקבות אותה רפורמה שאפילו לא התרחשה והתממשה, זה עדיין דברים שמוקדם מדי לדבר עליהם. אבל מה? מבחינה פסיכולוגית וכלכלה, אמונה פסיכולוגית, משתמשים בדברים, וכבר מאיזושהי סגירה של חברה או אי השקעה, שבכל מקרה הייתה אמורה להיות, והיא לא מפתיעה בכלל, קושרים אותה ומדביקים אותה לתוך אותו עניין שהוא קשור לרפורמה המשפטית, ומנגד, מצניעים דברים אחרים שהם קשורים דווקא, והם יביאו לעלייה בתמ"ג. אז עדיין קשה לדעת, לפי מה שאני רואה את הנתונים, אין ירידה משמעותית בכלל, כל הכספים שדיברו עליהם גם, כספים שגם חברות ישראליות מעבירים את הפעילות שלהם לשם, היא לא מתרחשת בהיקפים כפי שמספרים עליהם. הניהול הכספים במדינות שהן לא ישראל, ולחברות ישראליות היא מאוד מאוד יקרה, זה לא אותו האופן ולא אותה השיטה, ואני חושב שבסופו של דבר מדובר באמירות פוליטיות, והן גם לא ייושמו. שאלה אחרונה, שני נתונים שאני שומע אותם, קורא עוד אותם. אחד, שיש ירידה גדולה, כדי 90% בהשוואה לרבעון מול שנה קודמת, בהשקעות בהייטק. נתון נוסף שלדעתי מדאיג לא פחות, זה הוקמו נניח 100 חברות בישראל חדשות, יוזמות חדשות בתחום ההייטק, כ-85% מהם נרשמו בארצות הברית ולא בארץ. שוב, אז זו אותה נקודה. מאיפה הנתונים האלו באים ועד כמה הם מפורסמים ומדויקים? כלומר, האם באמת הירידה היא ירידה אמיתית, או שמה ירידה שנבחנים הנתונים האלה בצורה נקודתית וקשורים אולי למשבר הקורונה שהייתה? לדעתי, איך שאני רואה את התמונה, המצב הוא יציב, אין ירידה שהיא לא צפויה. אם אתה קושר את זה לעניין המשפטי, הירידה הזאת היא אפילו לא קיימת. מה גם שלגישתי ולכל מי שתומך ברפורמה, הרפורמה תכליתה היא ודאות כלכלית ולא חוסר ודאות, שיכולה להביא דוגמת ענייני הגז שהיו חברה חתמה על חוזה, אבל בסופו של דבר בהתערבות משפטית החוזה שונה. בלי להיכנס אם זה נכון או לא נכון, ועד כמה זה היה צודק, אבל מבחינה ההתערבות החוזית, היא לא דבר שהוא גורם לחברות לבוא ולהשקיע בישראל. עורך הדין אלפי שאולי, עיתונאי כלכלי, תודה רבה לך. כמו תמיד, שיחות איתך מרחיבות את התמונה ונותנות נקודות מבט שונות. אני מודה לך מאוד, גבירותיי ורבותיי, אני מודה לכם שהייתם איתנו, תודה לאלפי שאולי, שלום לכם, ביי ביי ולהתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.